תקרא עם ערב שבת שלום, שבת פרשות השבוע, פרשות שמיני, ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו וכולי. שם כתוב שאהרון הכהן התבייש. אז אמר לו משה, קרא בין המזבח, דווקא בגלל שאתה מתבייש, אתה ככה לכך נבחרת, בגלל שאתה מתבייש. אתה אדם שמתבייש, זה אדם שקרוב אצל הקדוש ברוך הוא. אדם שיש לו רגש, אז פנים לגיהנם, בר מינן, בוש פנים לגנאים. עצם זה שיש לאדם בושה. עצם זה שהאדם הוא לא עז פנים, הוא יודע לדבר בסבר פנים יפות. הוא יודע להתבייש מהעבירות שהוא עושה, חלילה, אם הוא עשה איזה עבירה, הוא מתבייש מהקדוש ברוך הוא, והגמרא אומרת, כל מי שעשה עבירה, מתבייש במוחלים על כל עוונותיו. אדם צריך להיות בעל מידות טובות. והבושה היא אחת המעלות הכי גדולות. בגמרא מלמד אותנו שכתוב בפסוק, למען תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחטאו, זו הבושה. שאדם מתבייש לא במהרה הוא חוטא. פחד, מתבייש, תסלחתו. זו מידה טובה, וזה עם ישראל, המידות שלנו. עם ישראל, עליהם נאמר, שלוש מידות יש בהם. רחמנים, ביישנים וגומלי חסדים. זה ראשי תיבות של גבר. גבר זה לא אחד שהולך עם חזה מתוח. ובראשי תיבות גומל חסדים בישן רחמן. מי שאין לו את זה חסר לו בורג. בורג חסר תיבות גם כן, בישן רחמן וגומל חסד. חסר לו הבורג הזה. כל אחד מאיתנו צריך להיות איש ואישה. להיות בישן, להיות בעל חמלה, להיות בעל חסד, להיות עם טוב לב, לדעת לעזור, לדעת לחייך, לדעת לסייע לשני, אם זה בעיצה טובה, אם זה בתפיחה על השכם, אם זה בעידוד, אם זה עזרה בממונית, אם זה בעזרה בהלוואה, כל דבר כזה או אחר, רבותיי, חסד, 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 חסד. וכי אמרתי עולם, חסד ייבנה, זה בונה את העולם שלנו, וזה מציל אותנו מצרות ומייסורים. צדקה תציל ממוות. לכן כולנו יחד, רבותיי, נתחזק בדברים הללו, ונזכה בקרוב לגאולה שלמה, שבת, שלום וברכה.